זה הימוס הוויה נוגילו ונשמחו בוי, שחיונו וקיימונו והגיעונו לזמן הזה, התחלה יפה להמשך גדול, ושההמשך העיקרי הוא שנראה את הרבי בהתגלותו תכף ומיד ממש, ויגולנו יחיה דיננו. ברוך אתה אדינו, אלוהינו מלך העולם אשר קדישו במצוותיו וציוונו לקבוע מזוזו. כשרואים בעיניים את התוצר שברוך השם קיווינו לו, ייחלנו לו, זה בוודאי עניין שגורם שמחה גדולה, ותודה לשותפים שלנו, הרבה מהם זה מהבוגרים, היסודות של הישיבה, ויחד איתם הרבה מאוד מידידי הישיבה, כשיש את הקמח, יש את התורה, מודים על העבר ומודיעים שמתכוונים להמשיך, מתרחבים ברוך השם, ואנחנו מצידנו עושים מאמצים מרובים, שבחור שנמצא כאן ירגיש שאני בבית. אנחנו עכשיו באמת חוגגים את הכניסה בפועל ממש. ברוכים הבאים לקומה הרביעית אחרי בנייתה מחדש. בואו נעשה סיור. יש פה אווירה של בית, מראה נאה, חשיבה על הפרטים, שיהיה נוח לבחורים. החידוש הכי גדול פה זה המרפסת, יש פה נוף מדהים. כל בחור שלמד מאמר חסידות יכול להתבונן 10 דקות, רבע שעה בגדלות הבורא. יש פה מקום לשעות הפנאי של הבחורים, לשבת, ללמוד חיטת ורמב"ם, וגם משאיר את החדרים שקטים. עשינו כאן מטבח מאובזר עם מקרר, מיקרוגל, בר מים קרים, מים חמים, פינת קפה. בכניסה לכל חדר יש לובי קטן, מקום לתלות את הכובע, את החליפה, כיור לנטילת ידיים. יש כאן שירותים בכל חדר, חדר מקלחות חדיש ומאובזר עם מקום נפרד להלבשה. הריהוט כאן מותאם לצורכי הבחורים, ריהוט אירופאי באיכות גבוהה, מקום אחסון למזוודות מתחת למיטה, שקעים לכל מיטה. המיטות העליונות עם מחשבה מיוחדת על נוחות, מקום לנטילת ידיים, מדפים לספרים, שקעים למנורה והטענה. דלת הארון נפתחת ל-170 מעלות, יש אפשרות למידוף או לתלייה, מזגן נפרד עם בקרה לכל חדר, חלונות בטיחותיים לפי כל התקנים.